שלום לכם. תגיד, שואל גולש, אז הכנת בסיר לחץ, הכל טוב יפה, ונראה נהדר וטעים והרוטב, אבל מה עם כל העצמות והבשר שהתפרק והירקות שהתבשלו? מה עשית עם זה? מה זאת אומרת? עושים ארוחה? מה עושים? לדרך. היות ואנחנו מדברים על בשר וירקות מבושלים ועצמות, אז נעשה קצת מוקפץ. ירקות מוקפצים, שווית וכמובן פסטה. אני רוצה לחתוך מסביב בלי הליבה, כי הליבה היא מימית. לא, דווקא לא. טוב, נשתמש בהכל. נריץ את הווק, למרות שהוא נקי, עדיין זה ברזל ויש לו נטייה להחליד. נייר מקופל, דרבלק בידיים. שמן מבחוץ, מלמעלה ומבחוץ, ומתחיל בבצל, גזר, סלרי, כמו שאני קורא זה בקסבל. גמבות וזוקים. שווית חזקה את החכם. חבר נאמן שאני אוהב אותו, זה ג'ינג'ר, אבל אני לא חושף אותו, כי לא כל אחד אוהב אותו בפה. סיבול, רעש של חנות. צומצום. טבסקו. סויה. חומץ תפוחים אורגניים. מלח
לא לשכוח סויה מלוכה. יש לי פה לימון. אנחנו בסוף מוסיפים שום שלא יסרף, ואמרתי שהוא יהיה זהו, זאת אומרת, ירקות מוכנים לסעודה. נתחיל לערוך את הצלחת, או לצלחת. מהחצמות. הבשר המפורק. כן, דיברנו על זה, בשר מפורק. גזרים מבושלים עד תום. אפשר לעשות מזה מחית. ברור שלא נוותר על פרוסות בשר איכותיות. שלהם לא, זה לא הרוטב, הרוטב הרוטב מוגש אחר, מוגש בסוסיה. ליד זה מה אוכלים? כן, יש לי פה הרגולה קוצה. נושא מעט פטרוזיליה. מה שעוד נותר כאן, ברור. ואראה לכם התשובה, רגע, מה עשית עם העצמות? סעודה. אפשר להגיד בפה מלא בתיאבון. כן, שאלתם מה קרה עם הרוטב, בסוסייר. כן, יש הבדל בין מה שיצרתי קודם לרוטב הזה. רוטב מוסמך.
עכשיו את הארון.